שלום לכם, ערב טוב. אנחנו במשדר המרכזי של ערוץ 20 עד השעה 9, ובפתח הדברים, ההנחיות והגבלות החדשות שמאשרת היום הממשלה לקראת יום הזיכרון ויום העצמאות. הלל ביטון רוזן כתבנו, אנחנו איתך, אתה בהר הרצל, עוד מעט נהיה עם מה שקורה שם, אבל קודם להגבלות שמאשרת היום הממשלה. הלל. כן, ערב טוב אמיר, ערב טוב לצופים בבית. אז כן, היום הוחלט שממשלת ישראל בעצם אישרה באמצעות הישיבת שרים בראשותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, כן להטיל סגר גם ביום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, וכן בחגיגות יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל. אנחנו נמצאים כאן ממש ביציאתו של הר הרצל, שוחחנו לפני שעה קלה עם השרה מירי רגב, שבאמת הדבר הזה נלקח בחשבון בטקס השנה. היא גם התייחסה לכך שהם רוצים להביא את עם ישראל לתוך הטקס השנה. ההחלטה הזאת מצטרפת לאמירותיהם של לא מעט משפחות שכולות שטענו שלהטיל את הסגר ולמנוע מהם עלייה לקברי ילדיהם, זו החלטה שהיא לא פשוטה. על כך השיב שר הביטחון נפתלי בנט שהסגר יהיה רך ואף אב או אם שכולה לא ימנעו מהם בכוח, לפי דבריו, להיכנס לבתי העלמין. אבל מה שכן, סגר מלא במהלך 48 השעות האלה. באשר לטקס הדלקת משואות המסורתי מדי שנה, השנה מפאת הקורונה כמובן לא יהיה בו קהל, אבל מה שכן אושר זה שמשפחותיהם של מדליקי המשואות יגיעו ויהיו נוכחים על הבמה בזמן שאותם מסיעים מסיעים את המשואה. יתרה מכך, גם יש רצון להביא כל מיני ויז'ואלים של אנשים בבית ששלחו למשרד התרבות והספורט, ממש רקע חי, כך הובטח לנו, לצד מעט מאוד דגלנים. זה באמת ככה החלטות בצל הקורונה. עוד הוסיפה השרה מירי רגב באשר לעתידה הפוליטי, כי היא מתפללת ואף מצפה לקבל את תיק לביטחון הפנים. כן. עד כאן מהר הרצל, בחזרה אליך אמיר. הלל ביטון רוזן בהר הרצל, תודה רבה לך. ואנחנו עם אלי בן שם, יושב ראש ארגון יד לבנים, שמצטרף אלינו עכשיו. אלי, שלום לך. ערב טוב. אלי, אז הימים האלה לפני יום הזיכרון, אנחנו יודעים בכל שנה הם ימים עם הרבה מאוד מטען רגשי שאתם המשפחות השכולות מגיעים עליהם. ולפני שנגיע להחלטה, קודם כל תחושות אישיות שלך לקראת יום זיכרון כזה שבו לא תוכל לעמוד ליד הקבר של קובי בנך. תשמע, בוא אני אגיד לך, יום הזיכרון זה לא בשבילנו, בשביל המשפחות השכולות, זה לעם ישראל. אנחנו כל יום זה יום זיכרון בשבילנו. כל יום אנחנו קמים והולכים לישון עם הילדים שלנו, ויום הזיכרון הוא לעם ישראל. כן. ברור שזה קשה. אני רגיל שביום הזיכרון באים כל החברים שלו לנשק, הפיקודים שלו, מפקדים שלו, צוותות שהיו איתו בלבנון, בני משפחה. זה לא קל, זה קשה. אבל השנה אנחנו בסיטואציה מיוחדת, ותאמין לי שיחד עם משרד הביטחון הפכנו אבן על אבן עד שהמלצנו לשר הביטחון וראש הממשלה להציע את ההגבלות האלה. בדקנו אולי משפחה גרעינית, כל הדברים האלה בדקנו. רק לסבר לך את האוזן, שהכתב שלכם הייתה בהר הרצל, יש 4,000 קברים. היינו נותנים למשפחה גרעינית 5 איש, 20,000 איש במקום כזה, הדבקה המונית. עכשיו עוד משהו, משפחות השכולות 70% מהם מעל גיל 70. יש לנו 6,000 הורים מעל גיל 80. לקחת, לסכן אותם, אני חושב שזה לא אחראי. עם כל האמוציות, אני מבין את ההורים השכולים שצועקים, וקיבלתי נעצות וכללות, אבל אנחנו, אתה יודע, הסיסמה הזאת שכולם במותם ציוו לנו את החיים, גם המשפחות צריכות להמשיך לחיות, ואני בטוח שהילדים שלנו למעלה יסלחו לנו השנה, כי גם הם רוצים שנמשיך את החיים. אלי, ומה אתה אומר, מה אתה אומר לאותם הורים שכולים, ואנחנו שומעים לא מעט מהם בתקשורת בממות האחרונות, שאומרים, אנחנו נעלה לקברם של הבנים ביום הזה. מה אתה עונה להם אל מול ההנחיות האלה, אל מול המציאות הזאת? זה לא הרבה הורים, אני אומר לך שזה לא הרבה הורים. כן. משפחות השכולות, אנחנו שומרי חוק. הורים משפחות השכולות עם הסמן הימני של החברה הישראלית, ואני בטוח ש-99.9 ישמרו ויכבדו את החוק ואת החלטות הממשלה. כמו שאמר שר הביטחון, אם יהיו פה ושם הורה שיפרוץ מחסומים,
המשטרה לא תתערק איתו, דיברתי גם עם מפכ"ל המשטרה היום, אבל אם יהיו 20-30 איש בבת אחת יפרו תורות משרד הבריאות ויסכנו את החיים שלהם, זה לא שכל אחד ייתן כמו שהשר אמר. אנחנו מקימים, התנאי שלנו היה, מקימים מחסומים כבר שני קילומטר עם בתי הקברות לפי תוואי השטח, ולפי כל מקום ומקום. ולא, כבר שני קילומטר, לא ייתנו להתקרב, ורק אם מישהו יפתנן וירצה לעשות פרובוקציה, כי זה רק פרובוקציה, אני לא מקבל את זה. אנחנו מגיעים לבתי הקברות במשך כל השנה, ועם כל הכאב צריכים להבין שאנחנו נמצאים במציאות אחרת, בקורונה, ואנחנו בוחרים בחיים, ואני קורא לכל המשפחות. אני הודעתי לכל החברים של קובי ולכל המשפחה שלי, אל תבואו. אני ביום שישי עולה עם המשפחה שלי הגרעינית לקבר, והיום הייתי בקריית שאול, היו כבר 700-800 איש היו במהלך היום. אז זהו, אני באמת שומע, קובי, כבר מלא מעט משפחות שהחליטו להקדים את העלייה לקבר בימים הקרובים עד ליום הזיכרון, באופן כזה שיאפשר באמת גם לפקוד את קברם של הבנים וגם לעמוד בהנחיות, כלומר לא ציבור גדול שעומד שם בבית העלמין בעת ובעונה אחת. נכון, ההחלטה, חלק מההחלטה של הממשלה היום, שהמשפחות הגרעיניות יוכלו מהיום עד יום שני ב-4 אחרי הצהריים להגיע לבתי הקברות, מה שלא יתאפשר. ואתמול היית מצלצל למשטרה או למשרד הבריאות, אתה אומר, אני אח שקול או אב שקול רוצה, או אלמנה רוצים להגים ממקום למקום לקבר, אמרו להם זה בניגוד לחוק. היום אישרו את זה, ואני שמח מאוד שראיתי בתי הקברות עם הרבה אנשים, ואני קורא לכולם. אנחנו נגיע עד יום שני, נכבד את החוק, ואני מקווה שכולנו בשנה הבאה נהיה כולנו בבתי הקברות בריאים, ונתייחד עם היקירים שלנו. אלי בן שם, יושב ראש יד לבנים, חיבוק לך ולכל המשפחות מאיתנו. אלי, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו אנחנו עם יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, שלום לך. שלום, ערב טוב, אמיר. הקורונה במוקד היום הזה, סוגיית המטושים והבדיקות, בדיקות הקורונה שנעצרות למעשה לגמרי. מדוע זה קורה, יאיר? בעצם כחלק מהניסיון לענות על הצורך במטושים, הזמינו כמה שיותר מטושים ולא מעט מקומות, עד לכך אפילו עלי אקספרס, כמו ששמענו, ניסו למצוא את האביזרים האלו. לא ברור מי הביא את אותם מטושים שמקור הבעיה, אבל ככל הנראה כמות מסוימת של מטושים שהגיעה מסין לישראל, הגיע כאשר החומר המילוי הכימי שנמצא בתוך המטושים הייתה בו בעיה, וברגע שהבחינו בבעיה הזאת מיד הורו לעצור את כל מערך הבדיקות של מדה, בעיקר שם השתמשו במטושים הללו, ולערוך בחינה מחדש, לדאוג איפה טעינו, מה הייתה הבעיה באותה מטושים. ויש הערכה, יאיר, יש הערכה בכמה מטושים פגומים, כאלה שהתוצאות שהתקבלו לפיהם הן בעייתיות, מה, בדיקות חוזרות שיצטרכו לעשות לכאלה שנבדקו? ככל הנראה באותו הסרט היו כ-10,000 מטושים. עוד לא ברור עד כמה ההיקף, כמה השתמשו בהם לבדיקות ממש בקרב הנבדקים והימרות האחרונות בחולי הקורונה. אני אתן לעצמי שממש כרגע במשרד הבריאות מנסים לזהות ולהבין. כן. יאיר, בעניין האיכון אחר החולים, יש חדשות גם בעניין הזה. מה, האיכון יופסק? לא, בעצם היה איכון על אותם כאלה ש... רגע, רגע. בעצם היה איכון על אותם אנשים שמבודדי קורונה שנדרשו להיכנס לבידוד, והמערכות של השב"כ בדקו האם הם באמת יוצאים מהבתים שלהם. על כך הייתה התרעמות לא קטנה בוועדת חוץ וביטחון היום בכנסת, והוחלט להפסיק את זה. זאת אומרת, כן להמשיך באכיפה, המשטרה תדאוג באופן יזום וללא התראות בבתים של אנשים שנדרשים לעמוד בבידוד, אבל לא יאכנו את מכשירי הסלולר שלהם. לסיכום, יאיר, גל שני של תחלואה, כמה הזרה הזו שמשמיעה היום פרופסור סיגל סדצקי, החשש מפני גל כזה הוא ממשי. אנחנו רואים את זה כבר היום. אני עדיין לא יודע לומר לך אם מה שאנחנו רואים, עלייה של 400 במספר החולים, מדובר בעלייה של קרוב ל-4% במספר החולים בישראל, אלה נתונים לא טובים. לא טובים לעומת הימים האחרונים, כשראינו ירידה משמעותית יותר במספר החולים. ייתכן מאוד שזה בגלל פסח, בדיוק לפני שבועיים, 15 ימים,
עברו מאז חג הפסח, כך שעדיין אי אפשר לדעת האם אנחנו נמצאים בהתמתנות של גל העלייה במספר התחלואה את הקורונה בישראל. אנחנו כן יודעים לומר שהמצב בישראל היום, ככל שנוקפים הימים, הוא טוב. אנחנו לא עומדים באותן תחזיות האימים שידענו להיערך לקראתם ולעמוד לקראתם. קצב העלייה עדיין, גם היום אמיר, יש יותר אנשים שמבריאים מאשר שחולים בקורונה. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך. נאפשר לך לחזור לילדים, הם רוצים את אבא, אז תודה רבה, יאיר, תודה רבה לך. ואנחנו עכשיו עם דוקטור ארז ברנבוים, מנכ"ל בית החולים אסותא, המרכז הרפואי אסותא באשדוד. שלום, דוקטור ברנבוים. ערב טוב. מה אתה יכול לומר לנו בעניין החשש מפני גל שני של תחלואה? איך אתם בבית החולים נערכים? כלומר שאנחנו לא מרגישים את זה כרגע בבית החולים. אנחנו כרגע עם 4 מושפזים בסך הכל בבית החולים. אחד מונשם, הוא כבר איתנו כמעט חודש. עוד 2 בינוניים ואחד קל. באמת שהגיע חולה אחד אתמול, אבל מרבית החולים שחררנו בימים האחרונים. אז מבחינת בית החולים, מבחינת האוכלוסייה באשדוד, אנחנו לא מזהים כרגע איזושהי עלייה בכמות החולים שנדרשים לאשפוז בבית החולים. והחשש הוא חשש ברור, ברגע שתהיה עלייה בהתקלויות ותהיה הקפדה למיגון נדרש, אז אנחנו חוששים הדבקות נוספות. קשה לי להאמין שדווח היום על עלייה, שזה מדובר בהדבקות שמהימים האחרונים על שחרור הסגר, כי מדובר בדרך כלל לוקח כמה ימים עד שההדבקה באה לידי ביטוי, אבל החשש הוא משותף לכל מערכת הבריאות. מחר אנחנו שומעים דוקטור ברנבוים, צפויה פגישה בזום שלכם, הרופאים מאסותא, עם העמיתים שלכם מאחד מבתי החולים בעיר וואן. זה אותו מוקד התפרצות גדול של קורונה בסין. מה אתם מצפים ללמוד מהפגישה הזאת? מה שבעיקר מעניין אותנו דווקא זה ההתנהלות כשהמגיפה שוכחת, איך מתנהלים בבית חולים כשהם מזהים מגמה של ירידה. אנחנו חיים את ההוויה הזאת, אנחנו עדיין ערוכים למקרה של עלייה בכמות החולים, אבל מצד שני אנחנו גם רוצים לטפל בחולים עם בעיות אחרות שלא מגיעים לבית החולים, ואנחנו רוצים ללמוד מעשים באיזה מהלכים הם נקטו בשלב המעבר ממאה מגיפה למצב של מצב אחרי מגיפה, שעדיין יש כמות מסוימת של חולי קורונה, אבל צריך לטפל גם בחולים אחרים. איזה מיגון נוקטים, איך מתייחסים לחולה שצריך לעבור פעולה דחופה, כמו פעולה ניתוחית שהוא לא חולה קורונה, ואיך מתנהלים מול אוכלוסייה שלכאורה היא בריאה, האם אנחנו עושים בדיקות מקדימות לפני שעושים את הניתוח וכדומה. כל הגדול מהשיח ייגע בשלב היציאה, ואיך מתנהלים כשיש ברקע איום ברמה נמוכה של הדבקה, ועדיין יש מלא אנשים אחרים, אוכלוסייה שפחה קבל טיפול בנסיבות אחרות. זה מה שמטריד אותנו כרגע. אנחנו כרגע היום בעיקר מוטרדים מהטיפול בחולים מבעיות אחרות, איך עושים את זה במקביל למענה לחולי קורונה. ואם אתה בוחן את הימים האלה של תחילת ההקלות, אז אתם כבר מזהים את אותם חולים שנמנעו מלהגיע לבית החולים עד עכשיו, חוזרים לאותם טיפולים שמוגדרים כלא דחופים? עדיין לא. אנחנו מזהים חולים שמגיעים מצבים של התקף לב או אירוע מוחי, שנוטים להגיע מאוחר יותר, הם מאססים להגיע לבית החולים, okay. שזה מה שמטריד אותנו. עדיין אנחנו לא רואים את החולים שמגיעים לפעילויות שאנחנו קוראים אלקטיביות, זה אומר לא משהו דחוף. אנחנו רואים חולים עם בעיות רפואיות שמגיעים לשלב חמור יותר. חלק מהטיפול נעשה באמצעות של טלמדיסן, רפואה דרך האינטרנט, אבל עדיין לא מזהים את העלייה של החולים. ואנחנו נערכים לרגע שמשרד הבריאות ישחרר את ההגבלות, ונוכל לטפל בחולים הקבועים שלנו שממתיעים לנו כבר חודשיים. הרבה מהם דחינו ניתוחים ופעולות בחודשיים האחרונים. דוקטור ארז ברנבוים, מנכ"ל בית החולים אסותא באשדוד, תודה רבה לך. ואנחנו, ערב טוב, אנחנו עושים הפסקה קצרה לפרסומות וחוזרים מיד. חזרתם אלינו ואנחנו עם פרופסור בשארה בשארת, יושב ראש החברה לקידום הבריאות באוכלוסייה הערבית. שלום לך פרופסור בשארת. שלום לך ולכל איש ההסתדרות הרפואית בישראל. פרופסור בשארת, תן לנו קודם כל איזושהי תמונת מצב לגבי התחלואה בחברה הערבית. תכף נדבר כמובן גם על
חג הרמדאן שמתחיל מחר. התחלואה עכשיו היא במספרים פחות מאשר האוכלוסייה הכללית במדינת ישראל. יכול להיות שאנחנו התחלנו את המחלה יותר מאוחר, כי בהתחלה היו, לא היו נגועים באוכלוסייה הערבית. יכול להיות שיש עיכוב של שבועיים שלוש, שנבע מזה שבתקופה של פורים נסעו הרבה ישראלים לחוץ לארץ וחזרו ויבואו את הווירוס, הווירוס לא היה בארץ, ואוכלוסייה ערבית לא כל כך נסעו בתקופה הזו, ואחר כך התחילו לייבא את זה בכל מיני מקומות, ולכן המספרים קטנים, אבל המגמה בעלייה, מה ששוני מהאוכלוסייה הכללית בארץ. אז יש מגמת עלייה, אתה אומר העקומה ביישובים הערביים היא במגמת עלייה, ועם הנתונים האלה אנחנו מגיעים לפתחו של חודש הרמדאן, והחיבור של שני הדברים האלה, גם מגמת העלייה וגם הרמדאן, זה מה שמעורר דאגה. נכון, זה חיבור מעניין ומעורר דאגה שמחייב אותנו לזהירות יתר ו... לשכלל כל דבר ולדעת מה עושים. לכן אנחנו בוועדת הקורונה המלצנו על סגירת החנויות בשעות הערב, בארוחת הפסק האפטר, כי אנשים יורדים הרבה לרחוב ולחנויות וכל זה כדי שלא יהיה התקהלויות. אני רוצה להביע פה באמת כל הכבוד למנהיגות האזרחית והמנהיגות הדתית באוכלוסייה הערבית, שמהתחלה קראו לאנשים לא להתפלל במסגדים ובכנסיות, סגרו את המסגדים, סגרו את הכנסיות, ועכשיו גם דר אל-אפתא הוציאה הנחיה שלא מתפללים בקבוצה, לא 5 ולא 19, רק בתוך הבית. כן, ואתה אומר, הקריאה הזו, והקריאה הזו אתה אומר של המנהיגות הדתית ושל המנהיגות האזרחית, חברתית והאזרחית, נותנת את אותותיה בשלב הזה? אתה... כן. כן, אבל צריך להמשיך, צריך להמשיך, כי זה וירוס, זה עובר מאדם לאדם אם לא, אם אין אמצעי הגנה. וזה התרופה הכי טובה, אין לנו חיסון, אין לנו תרופה. ואנחנו מנסים לשדר את זה בכל מקום. כל ועד הרשויות ממש מתגייסים לנושא. אני שמח שמשרד הפנים אישר תוספת כספית בתקופה של רמדאן למועצות, גם ערכות מזון למשפחות העניות, ואני מקווה שנעבור את זה בצורה טובה. פרופסור בשרת, כשאנחנו מדברים על החברה הערבית בישראל, אז גם בעניין הזה של שירותי בריאות, של נגישות לשירותי בריאות, ישנו פער מאוד מאוד גדול ביחס לחברה היהודית. מה עושה הפער הזה בימים האלה מהקורונה? רק מגדיל, כי המחלות הכרוניות בקרב האוכלוסייה הערבית הן יותר גבוהות. סוכרת כמעט פי 2 אוכלוסייה ערבית מאשר היהודית. יש אישור באוכלוסייה הערבית יותר מהאוכלוסייה היהודית, ומחלות כרונית אחרות, ולכן הסיכון יותר גבוה. והסיכון עכשיו ברמדאן, וגם אם חוזרים הילדים לבית ספר, שהאוכלוסייה הזו המבוגרת עוד לא נגועה, וגם אין מספיק בדיקות באוכלוסייה המבוגרת שנדע כמה התפשטו. רוב האנשים שעשו בדיקות הם בגילאים בין 20 עד 40 באוכלוסייה הערבית. ולכן זה מצליח אותנו כל הזמן להיות עם האצבע על הדופק ולשמור על המבוגרים, לשמור על החולים הכרוניים. אנחנו יוצאים בכל הרשתות החברתיות, בעיתונות, להסביר לאנשים, וגם קראנו היום לכל המנהיגות הדתית, וגם המנהיגות הרפואית, אני קורא, כל הרופאים והאחיות באוכלוסייה הערבית, זה הזמן שיקחו תפקיד כמנהיגי בריאות, להסתובב, לדבר עם האנשים, להסביר להם, כי מישהו לא מבין למה שמים את המסיכה, אולי ישים אותה, או למה הכפפות, למה הניקיון ידיים. אנחנו קראנו, זה שעתם של מנהיגות הרפואית באוכלוסייה הערבית. יש הרבה ערבים ואחיות שמלחמים בקורונה בבתי החולים, תפקידם גם למנוע התפשטות בתוך הקהילה עצמה,
ואנחנו מגייסים אותם וקוראים להם. אני מודה לך מאוד, פרופסור בשארה בשארת, יושב ראש החברה לקידום הבריאות בחברה הערבית. תודה רבה. תודה רבה לך ששמחת איתנו. אנחנו מתקרבים לשעה 8, ועכשיו אנחנו איתך, קובי פינקלר, פרשן עליון צבא וביטחון, שלום, ערב טוב לך. שלום. הכותרת של היום הזה, פיגוע דריסה ודקירה סמוך לירושלים היום. כן, בפתח חודש הרמדאן, למרות הצוואה שמשאיר אותו מחבל בין ה-25, תושב אחד הכפרים באזור ירושלים, שהוא עשה את זה ממניעים אישיים, בשירות הביטחון הכללי לא כל כך קונים את הדברים הללו, כשאני משוחח איתם הערב הזה, הם מדברים על תחילתו של חודש הרמדאן, תחילתה של סנונית ראשונה במאבק של הפלסטינאים נגד מדינת ישראל. מדובר בפיגוע מתוכנן לטבע מיר. כאשר הוא יוצא מביתו עם הטנדר שלו, הוא שועט לעבר שוטר משמר הגבול, בכניסה למעלה אדומים, באזור אבו דיס. שם הוא דורס את השוטר, פוצע אותו באורך בינוני, בתחילה, לאחר מכן, ברוך השם, מצבו מתייצב. ולאחר מכן הוא יוצא מן הרכב, לא דבר שגרתי, רודף אחרי השוטר הזה. רואים ממש את התיעוד של הפיגוע. רואים את המרדף שלו אחרי השוטרים ואחרי השוטר, דוקר אותו במספריים, ורק אז הם מתעשתים החיילים, לוקח להם השוטרים, שם לוקח כמה שניות עד שמבינים את האירוע הזה. יכול להיות שבעטייה של המציאות הזאת, של הקורונה, חודש וחצי בלי שום פיגוע משמעותי, אזי ישנה התרופפות שם. קובי, אבל תראה את הלוחם שם, התמונות האלה קשות מאוד, מאוד, קשה מאוד לראות אותם. אבל תראה את הלוחם שם עומד למעשה חשוף לא מאחורי בטונדה, במעבר שהוא מועד לפורנות. פיגועים מהסוג הזה אנחנו ראינו כבר לא פעם ולא פעמיים. זאת בדיוק הנקודה של, לא נעים לומר של השעננות, כי ההנחיות שלהם היו בצורה מפורשת לעמוד מאחורי בטונדות. לעמוד בזוגות. אתה ראית כמה שניות, תסתכל עכשיו, אפשר לראות את זה מהרגע שהוא פוגע בו. כן. באותה שנייה היו צריכים לצאת החיילים ולראות במחבל הזה. אבל תראה, המאבק ביניהם עדיין נמשך, והוא ממשיך לרדוף אחריו. במקום שהוא הסתובב ויראה עליו, וגם השוטר האחר והשניים הנוספים שעומדים שם מסביב, מכוונים את נשקה, מתחילים לאט לאט לרוץ אחריו, לא האירוע שהיינו רגילים בו ולראותו בצורה כזאת גם במרחבי העיר העתיקה בירושלים. כן, אתה יודע, גם לבחון את המהירות שלהם על בסיס הסרטון הזה שאנחנו לא במהירות של המציאות שם, זה גם כן נכון, משהו שצריך לקחת, נשמע הגבול כמובן, כמובן, נכון. צריך לקחת בחשבון, אבל בוא נשמע, אמרנו שמצבו של הלוחם טוב ובוא נשמע דברים שהוא מספר היום. היום בבוקר קמתי לילות שגרתית למחסום הקיוס. במהלך השמירה הגיע הרכב אליי ודרס אותי. כשהיית על הרצפה הסתכלתי על הרכב, ראיתי שהמחבל יורד מהרכב, אז תוך שנייה קמתי ונאבקתי אותו, ניסיתי להתרחק ממנו, לקחתי אותו למקום שהחברים שלי יוכלו לשיב באש עליו, לאחרר אותו, ובסוף הצליחו. ואני שמח שאף אחד לא נפגע מכוחתי. בסופו של דבר, וזה דבר שחשוב להדגיש, שמעבר לפציעה הזאת של הלוחם, שוב, כאמור, מצבו טוב. נכון, מצבו התייצב, מצבו קל. מה אנחנו יודעים על אותו מחבל, קובי? שוב בן 25, תושב אחד הכפרים באזור מזרח ירושלים, ושאחר הצהריים מתגלית הצוואה שלו, אחרי שהמשטרה והכוחות מגיעים לביתו, ולבית הוריו, הם מוצאים שם איזושהי צוואה שאומר, כל העולם היה נגדי, כל העולם התנכל לי, אני לא אשם בדברים הללו, אללה ירחם עליי. אבל בסופו של דבר, אני אומר שוב, בשירות הביטחון הכללי מתייחסים לזה כפיגוע, בפתחו של חודש הרמדאן, מסתכלים על זה בצורה מאוד רצינית. כן, כולל התיעוד הזה שאנחנו יודעים, מעורר לא פעם גלים של חקיינות לצערנו, וגם זה דבר שהוא מאוד מדאיג. ובמקביל היום, חושף שבק תשתית טרור של חמאס שתכננה פיגוע באצטדיון טדי. זהו, זה קורה אמנם לפני כ-4 חודשים. לא נקשור את זה לתקופת הקורונה, אבל זה מלמד עד כמה התשתית הזאת של החמאס ביהודה ושומרון הולכת ונבנית כל העת. לא זו בלבד שהם למדו כיצד להכין מטענים. תכף אולי אני יכול לראות את אחד התרשימים של המטענים שלהם. כן. הם תכננו לבצע שני פיגועים במקביל. אחד באצטדיון טדי בסוף חודש דצמבר, שעה שהמוני אנשים, מי שלא היה באירועים הללו לא מבין על מה אני מדבר, אבל המוני אנשים, הנה זה אחד התרשימים של הלימוד, איך הם לומדים להכין מטעני חבלה. החומרים שנתפסו אצל המחבלים. מחבלים הללו, והם תכננו לו לבצע את הפיגוע הזה גם כנגד האנשים שמגיעים לאצטדיון הזה, ומדובר למעלה מ-20,000 איש שנוערים בשעת בין 40 פחות או יותר כזאת לאצטדיון. אנחנו לא רגילים עכשיו בתקופה הזו בגלל הקורונה, אבל זאת הייתה המציאות, הנה זאת המחבל שנתפס. ובמקביל גם, שניים מחבריו מנסים ומצליחים במידה מסוימת אפילו
לבצע סדרת פיגועים, אפילו קטנה, בציר רמאללה ירושלים, בציר 60. בסופו של דבר, הבעיה הגדולה שהייתה לשירות הביטחון, הייתה עצם העובדה שאחד מהשלושה הללו הוא ערבי ישראלי, נושא תעודת זהות ישראלית כחולה, שהוא נסע בצורה חופשית, אפילו ביקר בצירים הללו, ובכניסות לאצטדיון טדי, למד את הדברים הללו. שוב, חסדי שמיים גדולים, ניצל. כן, אגב, אצטדיון טדי, שנדמה שזאת לא הפעם הראשונה, נכון. קובי, שנחשפת אכן. חוליה, שלוקחת את המקום הזה כיעד שלשמחתנו הרבה נכון. מסוכל. זאת הפעם השלישית למעשה, אמיר, כן. ואתה צודק בזיכרונך. אכן, שלוש פעמים בשלוש השנים האחרונות, ששירות הביטחון הכללי חושף ניסיונות כאלו. למה? כי זה קרוב לבית צפפה, זה קרוב למעברי הגבול, זה גם מקום הומי אדם, ובאמת, הרבה מאוד אנשים הולכים בשביל הפן של המשחק, הולכים שם ברגל מן המכוניות כן. שמרוחקות כמה מאות מטרים מהאצטדיון, בסופו של דבר, האירוע הזה נחסך מאיתנו. טוב, בוא נחזור לענייני הקורונה, כי בהוראת שר הביטחון בנט, צהל, מה עושה? צהל בדק בחודש האחרון, בשלושת השבועות האחרונים, בדיקות מעבדה של ערביי, כן, תקשיב טוב, אמיר, עזה, בהנחיית ובהוראת המתפש, המתאם למעשה של הפעילות בין עזה לבין ישראל בכל מיני מקומות. כדי לנסות לקבל איזושהי תמונת מצב לגבי התחלואה ברצועה. נכון, מאוד היה חשוב לנו לעשות את זה, לנו למינהל האזרחי. את המדגמים הללו, את התוצאות, הם מביאים למעבדה שנמצאת בצריפין, כן. ולפתע זה מתגלה לשר הביטחון בנט באחת הוועדות, באחת הדיונים האקראיים לחלוטין. ואז הוא מתחיל לברר, ומסתבר לו שהמתפ"ש נתן הוראה עצמאית, רותח מזעם על כל הדבר הזה, מבטל את כל האישורים הללו, ואומר, המתפ"ש הוא לא יכול להיות עצמאית, בעל יכול להיות עצמאית, מי שמחליט בכל הדברים הללו הוא הדרג המדיני, קרי אני, קרי הקבינט, לא קיבלתם את האישורים הללו, לכן הכל מבוטל. אני מניח שבתוך אבל אם כי קובי, מפקד פיקוד דרום, אלוף הרצי הלוי, רק בשבוע שעבר, נדמה לי בערב החג, באחד הרעיונות שלו, אומר בפירוש שישראל מודאגת מאוד מהתפרצות של קורונה בעזה. אנחנו יודעים לקורונה, אין גבולות בעניין הזה, והצמידות זה משהו שמדאיג מאוד את הצבא. נכון, אז בדיוק בשעה הזאת שאנחנו מדברים עכשיו, אז שר הביטחון כרגע יושב עם נתניהו, הכל קשור לפוליטיקה. כן. תשמע, בסופו של דבר, זה הייתה הנחיה שלו, בשביל האירועים, בסופו של דבר זה יחזור. ואפרופו הגזרה הדרומית, ביקרת אתמול בעוטף עזה. כן, שישום התקשר אליי אבא אחד, ואומר לי, תשמע, אני מודאג מאוד שהבן שלי יחזור מחר לצבא, לא בטוח שבודקים בצורה נכונה. ירדתי אתמול לאזור עוטף עזה, לפגוש את חטיבת הצנחנים, שהעתיקו אותם, עכשיו, מהפעילות השוטפת שלהם, לכיוון רצועת עזה, ואתה למד כיצד פועלת היום החטיבה הזאת, כמו שאר יחידות צהל, בתוך שגרת הקורונה הזו. ככה אנחנו יכולים לראות אותם, יוצאים מזה המשרד של המפ"י, שהעתיקו אותו אחד לאחד מן הבסיס. לאחר מכן, אתה רואה את החיילים שמועברים מן הבסיס הקבוע שלהם, מחנה יפתח, לאוהלים. ושם סידרו להם כ-12 אוהלים, כל אחד מהם עם התנאים הכי מסודרים שיש, מטבח משלהם, חדר אוכל שלהם, והפעילות מבצעית נמשכת כל העת. זה חטיבת הצנחנים, כן. הגדוד הזה. ומצד ימין ומצד שמאל אפשר לראות כאן את האוהלים שבהם הם משוכנים. הכל מבודד, הכל בצורה הכי סטרילית שיש. הם יוצאים אחת ל-40 יום מן הבסיס הזה. הם אמורים היום לחזור חלקם לפחות היום הביתה. והפעילות שלהם בתוך השטח עצמו נמשכת כל העת. כאשר אני מבקר גם במגדל התצפית שבו דרכון חדרו המחבלים, ניסו לחדור המחבלים גם, והצליחו בחלקם לחדור בצוק איתן, דרך הים. כן, אז היום צהל פרש שם. אירוע קשה מאוד שהיה שם כמה חיילים. נכון, נגע מרואי יום הזיכרון לגבורה, מצוינים כן. שם בצורה הכי יפה שיש, וכאן רואים את התשתית של הגדר, של עבודות הגדר הימיות בתוך הים, בהחלט פעילות מאוד ענפה של צהל. סגן אלוף אורן פורטל מספר לנו שהם עמלים כל העת, כדי שכל חייל וחייל ירגיש בטוח בצבא. כן, אפילו כמה תמונות פסטורליות הבאת לנו שם, של דיונות וים. זה ממש קובי, תודה. 24 עיני עונה. תודה רבה לך, קובי פינקלר. הזכרת קודם לכן, קובי, בדבריך, את הפגישה שמקיים ממש בשעה זו ראש הממשלה נתניהו עם שר הביטחון בנט, ואנחנו עם יהודה שלזינגר, הכתב הפוליטי של ישראל היום. יהודה, שלום לך. שלום, ערב טוב. טוב, ביטחון, אני יכול להניח, פחות ידברו שם בפגישה הזו, בשעה זו, בין נתניהו לבין בנט, בעיקר פוליטיקה, יהודה. כן, כן, זה הערב שבו ימינה עושים את הפוליטיקה שלהם עם נתניהו. תראה, צריך להגיד שהשיחות עם גוש הימין הן שיחות מאוד מאוד קלות. למשל, אף אחד לא יודע, אבל זאת אומרת, זה לא קיבל איזושהי תעודה תקשורתית, אבל יהדות התורה כבר התייצבו היום אצל ראש הממשלה, כבר סגרו כמעט את כל הפינות, כולל שני סגני שרים ויושב ראש ועדה,
ורק העניין הזה מול ימינה הוא באמת סיפור מאוד מאוד מורכב, והוא ככה תופס את הכותרות, כי זה באמת אבן הנגף של ה... פה יש איזשהו פרובלמה. העניין הוא שהפרובלמה היא לא באמת בין ימינה לליכוד, היא הרבה יותר בין ימינה לתוך, לימינה, בתוך הבית שלהם. כשהמצב הוא שיש לך ארבעה אנשים שרואים אותם, ארבעה בכירים במפלגה, דרך אגב, פתח סוגריים, ארבעה בכירים במפלגה של שישה, שזה ככה בכלל, אבל ארבעה אנשים שרואים את עצמם כל אחד מסיפותיו, הוא, בנט הוא כמובן היושב ראש, אז מגיע לו תיק, והילד שקט והתראה בחצי שנה האחרונה ולכן מגיע לה, וסמוטריץ' הוא ראש מפלגה, והרב רפי פרץ שבכלל, מה שנקרא, עבר לינץ' ציבורי על ה... הקריב הכי הרבה סביב ההסכם עם בן גביר, וגם הוא יושב ראש. זאת אומרת, לכל אחד יש באמת את הסיבה שלא לקבל שרים, ובסופו של דבר הם יקבלו שני תיקים, תיק אחד אולי קצת יותר משמעותי, מה שנקרא באזור הגודל של תיק החינוך, ועוד תיק אחד דקתן. השאלה אם הם יקבלו, יצליחו בסופו של דבר, אני לא מאמין שהם יישארו בחוץ, בטח לא בממשלה שמתכוונת לקיום ריבונות, להכין ריבונות. יודע, אבל אני רוצה לדבר איתך רגע על הקושי הזה, מנקודת המבט של נתניהו, גם בציר שמול בנט, גם בציר שלו מול שרי הליכוד, בשאריות שנותרו להם, מי שיהיה שר מבין השרים המכהנים של הליכוד, וגם בציר נוסף, השותפים האחרים שמתבוננים על המפתח הזה, שאם נתניהו ילך כאן איזשהו צעד לטובת ימינה, אז הוא יהיה חייב גם להם, כי מפתח זה מפתח. אז תראה, אנחנו מכירים את טבעם של מסעים ומתנים כאלה. אפשר להגיד כבר עכשיו שבסופו של דבר, בסופו של דבר, בגלל מה שאתה אמרת, בעיקר מול השותפות האחרות, בעיקר מול המפלגה שלו, ימינה לא יקבלו שוב שלושה תיקים. דרך אגב, זה כבר סוכם איתם מראש. נפתלי בנט יודע שהוא יגיע לביטחון רק לזמן קצר, גם סמוטריץ' ורב פרץ יודעים שהם נהנו מהעובדה שהם היו בממשלת מעבר. וככה הכל היה על קוצו של יוד על 61, ולכן הם באמת נענו מזה. אני חושב שגם בימינה, בעיקר כל מה שאמרנו בימים האחרונים, זה באמת איזושהי טקטיקה של משא ומתן, להגיד דורשים יותר כדי לקבל אולי קצת פחות. הם יודעים שהם לא מגיע לשים שס עם 9 מנדטים, אז הם לא יכולים לקבל יותר או שווה ערך לדבר הזה. אני חושב שהם יודעים את זה. אני חושב שבסופו של דבר הם בעיקר פחדו, ועל כן היה הקמפיין הזה שבאמת נתניהו יגיד להם את זה. אני ביומיים האחרונים, נותמי אתמול בערב למעשה, שומע גם מסביבתו של ראש הממשלה מסרים מאוד מפייסים. זאת אומרת, ראש הממשלה, למרות התדרוכים המאוד מאוד ברוטליים מהצד השני, שהוא דוחק אותנו הצידה, נתניהו ואנשיו מדברים דווקא בצורה עניינית. הם אומרים, זה לא רק הרעיון אידיאולוגי, זאת אומרת, זה לא רק שהם שותפים טבעיים, יש פה גם רעיון אידיאולוגי שהם עם השישה מנדטים שלהם, בוא נגיד, נגיד כמו החלת הריבונות, אם פתאום בני גנץ אומר, כמו שכתוב בחוזה, שהם יכולים לתת חופש הצבעה, וכל אנשי גנץ פתאום מחליטים שהם מצביעים נגד החלת הריבונות, אז צריך למעשה את ששת המנדטים של... אגב, יהודה, בהקשר של בנט, אולי יש כאן באמת, איך נגדיר את זה, תחושת תסכול שהיא מאוד מוצדקת, כי בנט כשר ביטחון בחודשים האחרונים, ודאי וודאי במשבר הקורונה, איך אומרים החבר'ה, נתן עבודה, והוא חש באמת נפגע בשלב הזה, כשהממשלה מוקמת והוא אולי נדחק. מאוד, מאוד קשה להגיד, זאת אומרת, בנט בהחלט נתן עבודה, הוא גם מציין וגם קיבל איזה תעודה תקשורתית, יותר ציבורית, אבל בנט בעצמו יודע שהתיק הזה ניתן לו רק לכמה חודשים. הוא לא ניהל את המלחמה הזאת כדי לקבל, זאת אומרת, לא מתנהלת מלחמה כדי שבנט יישאר בביטחון, כולם... כן, זה ברור שלא יקרה. אז לכן אני חושב בנט גם אדם מאוד רציונלי, כשהוא מבין שבתיק הביטחון נמצא לגנץ, ומפה אין יותר מה לעשות, אבל הוא לא רוצה להשתנמך בצורה מאוד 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 ברוטלית. צריך להגיד שלעבור, הוא היה שר חינוך, עלה לביטחון, ולחזור לחינוך, זה באמת משהו קצת בעייתי. אני חושב שידברו עכשיו בעיקר המון דברים שהם... בנט, אחד הדברים הבולטים אצלו זה החשיבה מחוץ לקופסה. גם במשרד הביטחון, גם לאורך השנים. אני מניח שיונחו הערב הזה שהם הצעות שהם מחוץ לקופסה. שר על ענייני קורונה. איזשהו חבילת פיצויים כזאת שכוללת איזשהו תפעול מבחינת, לא יודע, משהו מהגזרה הזאת שיכולה לתת לימינה איזשהו בעיקר חלוקת התפקידים בינם לבין עצמם, שאף אחד להגיד שהוא נדפק, וגם לבוא לציבור ולהגיד לו, חבר'ה,
לא נדפקנו מדי. נדפקנו, אבל לא מדי. יהודה שלזינגר, הכתב הפוליטי של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה, מערב טוב. העניין הבא שלנו, הריסת המבנים היום סמוך ליישוב יצהר, ואנחנו עם עורך הדין חנמאל דורפמן שמייצגת תושבי יצהר. שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. מה קרה שם היום? תראה, אז בשעה 5 בבוקר הגיעו בערך 500 שוטרים ליישוב יצהר, הקיפו 5 מבנים ורצו להרוס אותם. מדובר בשני מבנים בשכונת קומי אורי ביצהר, שסביבה יש דיון משפטי בחודשים האחרונים, האם למינהל האזרחי יש סמכות לבצע שם פעולות אכיפה, ועוד 3 מבנים בשכונת קומה. לא מדובר באף מבנה, לא מדובר במבנה חדש, או משהו שהיה כל כך דחוף להרוס אותו דווקא עכשיו בעניין הקורונה. ויש בעצם שני פגמים מרכזיים בסיפור הזה. אחד, זה ההודעה של המינהל האזרחי עצמו לפני חג הפסח, שלא יפנו בתים, לא יבצעו שום הריסות לפני, בעידן הקורונה. עכשיו בואו נראה איזה בתים נכנסים להגדרה הזאת. הבית של המחבל... אגב, הערת ביניים, זהו, התחלת את התשובה, הערת ביניים שנוגעת גם להריסת בתי מחבלים ביהודה ושומרון, ששם ראינו הקפאה בשבוע. המינהל האזרחי בעצם הודיע לפני פסח שהוא מטעמים הומניטריים, ואפשר להבין את זה, כי מטעמים הומניטריים לא יזרקו אנשים בחוצה, לא מבצע שום פעולות אכיפה, למעט מבנים שהם חדשים, שנבנו עכשיו ממש, ניצלו את תקופת הקורונה. גם לא כאלה שעברו את כל ההליכים מבחינת בגץ? כרגע המינהל האזרחי הודיע, ההודעה היא לא מפורטת, אבל כן. המינהל האזרחי אומר, במענה לאגודה לזכויות האזרח, שבגלל התקופה לא יזרקו אנשים מהבית ולא ירסו, ירסו okay. בתים. עכשיו, כמו שאמרת, הבית של המחבל שרצח את רינה שניר, בהקפאה שלו, הריסה שלו הוקפאה. בין היתר, מאותם טעמים שזה קורונה ובלגן ולא צריך לעשות בעיות בתקופה הזאת, ובואו נחכה לאחרי זה, למרות שההרתעה שלנו נשחקת, זה אפשר לפתור. לעומת זאת, הבתים שלנו, הבתים ביצהר, בשכונת קומי אורי ובשכונת קומה ביצהר כאן, זה כבר סיפור אחר כאן, קורונה היא לא רלוונטית, הריסה היא דחופה, הריסה היא חיונית, היא חשובה מאוד, היא קריטית, ונשאלת השאלה, מה האכיפה הזאת? למה בתים של ערבים, גם בתי מחבלים שרצחו יהודים, וגם בתי של ערבים שנבנו בניגוד לדין, אותם לא הורסים, ובתים של יהודים הורסים. עכשיו, זה בעיה ראשונה. הבעיה השנייה זה הסמכות של המינהל האזרחי בקומי אורי. העניין הזה הגיע לבגץ לפני כמה חודשים. ובגץ קבע שיש סמכות אכיפה, הרי זה מדובר בשטח בי, שהסמכויות התכנון נתונות לרשות הפלסטינית. ובגץ קבע שבגלל שמי שבנה את הבתים הוא ישראלי, אז יש סמכות לא מתוקף דיני תכנון ובנייה, אלא איזה מנשר עלום מהסכמי אוסלו שאפשר להשתמש בו, ככה איזה לוליינות משפטית שאפשר להשתמש במנשר הזה כדי להצדיק אכיפה נגד אזרחים ישראלים שבנו את הבית. פרשנות מרחיקת לכת, אתה אומר. אני אומר פשוט מרחיקת לכת, אבל נגיד, אחרי הפסק דין הזה, הלוליינות הזאת, הגיע אזרח ארצות הברית ואמר, אוקיי, אני בונה את הבתים. הוא בנה שם שני בתים, והוא מזכיר אותם תושבים שמתגוררים שם, ואנחנו בעצם אמרנו למינהל האזרחי לפני 2.5 חודשים כבר, שלחנו להם מכתב, אמרנו להם, חברים, הבתים עכשיו הם לא של אזרחים ישראלים. אז שטח בי, אזרח זר, ולמרות זאת ההריסה התבצעה. עכשיו, זה לא רק זה. לפני 2.5 חודשים שלחנו להם מכתב. אם מדובר בהריסה כל כך קריטית, כמו שדובר מגב אמר היום, שזה חשוב ודחוף וזה, איפה הייתם 2.5 חודשים? למה 2.5 חודשים לא קיבלנו מענה למכתב הזה? מתי קיבלנו מענה למכתב הזה? שלשום בבוקר קיבלנו מענה. ואתמול עוד דיברתי עם נציגי המנהל האזרחי, ואמרתי להם, אין בעיה, אמרתם שלא הבאנו ראיות לזה שהוא בעל הבית, אין בעיה, נציג לכם את הראיות. ובעצם הבוקר, ההריסה הבוקר היא מכתף שנועד למנוע את הדיון המשפטי הזה, אם למנהל האזרחי יש סמכות או אין סמכות, כי כמו שאמר בגץ, כשהבתים נהרסו, העתירה מתייתרת. ואחרי כל הדברים האלה שאמרת, צריך לומר שכל האירוע הזה של הריסת המבנים היום עובר בשקט, לא היו איזה שהם פעולות או התנגדות נגד כוחותינו. תראה, למיטב הבנתי היו כמה אירועים, אבל לא אירועים חריגים בקנה מידה גדול. אני לא הייתי בשטח, מטבע הדברים בגלל הקורונה, אבל יחסית האירוע עבר בשקט. אם כי אני חייב להגיד שאני לא חושב שאירועים כאלה, ברור לי שאירועים כאלה לא יתרמו לשקט בגזרה. קובי, הערה בעניין הזה? כן, במינהל אזרחי ובלשכה של מתאם בפעולות בשטחים, אומרים שמדובר במבנים שנהרסו בסוף חודש ינואר ונבנו בשנית. זאת הנקודה שבה לא היה פירוש של הפסיקה של בית המשפט הגבוה בצדק, שכן העובדה שהם נבנו בשנית, למרות שהם נהרסו, היא זו שהביאה את כל המקבלי ההחלטות להרוס את הבתים הללו. כפי שאמר חנן בצורה הכי יפה שיש, אכן היה שם שקט, למרות כל החיילים, למרות כל הפעילות, אפשר לקבל את הדברים האלו, לשבח אותם,
ולקוות שיהיה רק המשך טוב מהדברים האלה. קובי פינקלר, תודה רבה לך. עורך הדין חנמאל דורפמן, תודה רבה. תודה. גם לך אנחנו רוצים להפסקת פרסמות וחוזרים מיד. חזרתם אלינו, ואנחנו עם הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה מדווח לנו על הצתה בבניין עיריית ירושלים. הלל. כן. ערב טוב, אמיר. אנחנו נמצאים כאן בסמוך לבניין מספר 1 של עיריית ירושלים, בו פרצה השריפה, סמוך לשעה 7, לאחר שעל פי החשד, ערבי תושב מזרח ירושלים השליח לעברה בקבוק תבערה שגרמה לדלקה, בין היתר גם התפשטה לבניין מספר 13. כוחות גדולים, גם של כיבוי, גם של משטרה, גם של פיקוד העורף, ראינו כאן, שניסו להשתלט על השריפה. כרגע לא ידוע על נפגעים שנמצאים במקום. מה שכן, על פי צוותי המזפ שראינו כאן, כיוון החקירה כרגע הוא חשד כמובן שהמעשה קרה לרקע לאומני. כוחות הכיבוי עדיין מנסים להשתלט כאן על דברים נוספים, ככל הנראה אש עדיין לא לחלוטין כבתם. כוחות רבים נמצאים כאן במקום. אם הצלם משה יפנה פה את המצלמה שלו גם ליותר למעלה, מעלה הרחוב, אפשר ניתן לראות פה גם את הקביעות, וגם במורד הרחוב, משה בוא תראה להם כאן, נמצא גם אפילו אמבולנסים וקציני משטרה שנמצאים במקום. פעולות מהירות של משטרת ישראל הביאו למעצר אותו חשוד בשנות ה-40 לחייו, שעל פי החשד השליך את בקבוק התבערה. אנחנו ממשיכים ואוספים לכם נתונים כאן מזירת השריפה. נכון לשלב זה לא ידוע על נפגעים, חשוב לציין את זה. אנחנו נמשיך נאסוף דיווחים ונעביר אליכם חזרה. תודה רבה. עד כאן מבניין עיריית ירושלים. תודה רבה, הלל. בצלאל אברהם, סגן ראש עיריית ירושלים, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. באת לדבר איתנו בעניין אחר, אבל אתה ממש בא משם מהבניין. אני בא כרגע מעיריית ירושלים, באמת הופעלו הזקות פתאום, ואנחנו חשבנו שזה מישהו שדליק איזה סיגריה או משהו כזה. זה נראה מאוד דרמטי, הלהבות האלה שם, אני מוכרח לומר. זה שם, זה כל האזור המחשבים של עיריית ירושלים, של נסט. במקום עצמו התגלה מישהו שהסריט את כל השטח, ואמר, אני שמח ששרפים את עיריית ירושלים. עיריית ירושלים נשרפת, ולכן הגיע חשד שכנראה שהוא קשור למעשה עצמו. ואני יכול להגיד לך שראיתי את הסרטון, ואני מאמין שיש קשר בין אותו אדם שחושבים שהוא איזה, לבין הסרטון שנראה במקום עצמו. ואפשר להגיד שבחסדי השם באמת לא נפגעים, וכולם יצאו, היה שם ממש רוב סגני ראש העיר, ראש העיר בעצמו כמובן היה בבניין באותו זמן. אנחנו שומעים שהכוחות שם עדיין בשטח, מנסים להשתלט שם על האש ועל האירוע הזה. טוב, בואו נדבר עכשיו על העניין שלשמו נתכנסנו. המערך של החינוך החרדי בירושלים, כמה ילדים בחינוך החרדי בירושלים? יש למעלה מ-100,000 ילדים בעיר ירושלים. הקורונה תפסה את כולנו, אבל ודאי את הציבור החרדי, שאין להם לא מחשבים בצורה סדירה, לא טאבלטים, ולא למידה מרחוק, אז היינו צריכים להיערך בצורה יותר מעניינת ויצירתית. אז מה עושים בעצם אותם יותר מ-100,000 ילדים בימים האלה, כאשר יתר ילדי ישראל יכולים להשתמש בשירותים של הלמידה מרחוק? מה עושים הילדים החרדים? אז כל אחד מתאים לעצמו את הלמידה מרחוק שלו. כמובן שאנחנו גאים שהיינו מהראשונים והחלוצים, שהבאנו תוכנית מסודרת של חוברות שחולקו בכל הבתים עצמם, למעלה מ 80,000 חובות שחולקו על כל אחד על שמו, לכל ילד, לפי הגילאים, בנים לבד, בנות לבד, חומרי יצירה, בצורה מאוד מסודרת, לימודית וגם חווייתית ויצירתית. דבר שני, נערכים כבר לימים הקרובים לחלק עוד מעגל חדש של תוכניות, וגם לחשוב על הגיל המתבגר יותר, בחורי ישיבות שהיו עד עכשיו בחופש, בחודש ניסן, צריכים בעיקרון לחזור ללימודים. מחשבה על למידה מרחוק, על המסכתות שהם לומדים, בצורה הזאת להביא אותם למבחנים כל יום, למידה מרחוק. אבל אנחנו חושבים גם על הרבה מאוד למידה מרחוק, אולי בגילאים היותר גבוהים, פשוט באמצעות הטלפון, שיחות ועידה, נכון? יש גם שיחות טלפוניות, שיש זה, רק לצערנו קצת הקווים קצת קורסים מעומס הזה. אני אומר, הקורונה באמת תפסה את כולנו, אבל גם על דברים הם מתגברים. בצורות כאלו ואחרות, של שעות מסוימות, הולך להיות גם חוברת שתחולה, גם למידה לפי שעות מסוימות, ואז לא כל ילד יוכל להיכנס.
באותה שעה, ובאמת הקושי הזה הוא קצת קשה, הטלפונים. כשבבית חרדי שיש לו רק 2-3 טלפונים, פתאום יש לו, ברוך השם, בלי נראה, משפחות גדולות, וכל אחד צריך להרים את הטלפון ולהתקשר באותו זמן, לשמוע, זה את המורה, זה את המורה, זה את הגננת. אפרופו, עוד סוגיה שמתמודדים איתה במשפחות החרדיות, זאת העובדה שמדובר בטלפונים כשרים, עם חבילות שהן מוגבלות. כן, אז אנחנו בישיבה השבוע שהייתה עם ראש העיר גם, ביחד עם מנהל חינוך והמנהל האגף, העלינו את הסוגיה הזאת, עיריית ירושלים גם פנתה למשרד התקשורת, ואני מאמין שגם הביאו כבר עכשיו איזו חבילה כלשהי יותר מסודרת, אבל אני מאמין שגם יהיו צריכים להרחיב את זה, וגם על זה יושבים בימים אלו ודואגים. אני מודה לך מאוד, בצלאל אברהם. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה לך. ושלום וערב טוב לך, עורך הדין מנשה ידו, שלום לך. שלום רב. בית המשפט קובע פגיעה חסרת תקדים בחופש הדת בישראל. השוויון גובר על חופש הדת. במה מדובר? תראה, זה פסק דין, אני חושב שכבר עשה באז תקשורתי גדול, נראה לי שרוב המאזינים כבר מכירים אותו. העלילה היא קצרה, שני בעלים של בית דפוס קטן בבאר שבע, אנשים ירא שמיים, שומרי תורה ומצוות, אנשים נקיי כפיים, עובדי כפיים, נדרשו על ידי אגודת הלהט"בים, אגודת ההומואים הלסביות וכל כיוצא באלו תופעות, לייצר עבורם פליירים לכנס באוניברסיטת באר שבע. החבר'ה שלנו לא התבלבלו, אמרו להם, יהודים אנחנו, איננו עוסקים בטומאה. הלהט"בים מצידם גם לא התבלבלו, ולא עברו ימים רבים עד שהם קיבלו תביעה של 100,000 שקלים פיצוי, בטענה שהסירוב של בית הדפוס להוציא את הפליירים האלה, מהווה עוולה כנגד חוק איסור אפליה במוצרים. האגודה פנתה אלינו, אל ארגון חוננו, אנחנו נתנו להם ייצוג, במהלך התיק... בית הדפוס פנה אליכם. כן, סליחה, בית הדפוס פנה אלינו. כן. כן, האגודה לא פנתה אלינו, זה נכון. זה עוד לא קרה, כן. הם בגרמה, הם בגרמה. אז בית הדפוס פנה אלינו, אנחנו נתנו להם את הייצוג, במהלך התיק עשינו איזה קיצוץ וכל מיני איזונים, התיק ירד, הם העמידו את התביעה על 50,000 שקלים בלבד. שלשום ניתן פסק הדין. השופטת קיבלה את תביעה במלואה לגבי אותם 50,000 שקלים, חיברה אותנו גם בהוצאות 7,000 שקלים, וקבעה שתי קביעות, לכל הפחות שתי קביעות שהן חידוש. לפני שנדון בחידוש, אני רוצה להגיד, העיקרון עצמו של חוק השוויון הוא לא חידוש, זה חוק שכבר פגע מאוד מאוד קשה, בהרבה מאוד עוסקים פרטיים, בפרט מה שאנחנו מכירים, באנשים שהם דתיים, שומרי תורה ומצוות, בין יהודים, בין אבנגליסטים פה ביד השמונה, זה חוק דורסני, זה חוק שאין לו אח ורע באומות העולם, והוא גם לא, אין לו מסורת במדינת ישראל. שורה התחתונה היא חיבה אותנו 50,000 שקלים והיא קבעה ככה. היא באה ואמרה, הבאנו לה חוות דעת הלכתית, שמבחינת בית הדפוס לייצר פליירים עבור ארגון שהוא להט"בים, זה עבירה. עבירה הלכתית של סיוע בדבר עבירה, מכיוון שמדובר פה בעבירות חמורות. היא באה ואמרה, אפילו אחי, אתם תקומו, ותעשו את העבירה הלכתית כדי לא לפגוע בעקרון השוויון. אין אח ורע, אין תקדים, וגם בעולם זה נדחה, שמחייבים אדם דתי לעבור על חוקי הדת שלו כדי לא לעבור על איזה עקרון שוויון. כלומר, בעל עסק מבחינת בית המשפט, בוא ננסה לפשט את המילים המשפטיות שלך למבחן המציאות הפשוטה, בעל עסק לא יכול לתרגם את האמונות שלו, למנוע ממי שפונה אליו לקבל שירות. כלומר, הוא לא יכול בדיוק, לסרב לדבר כזה. בדיוק, זה הדבר. זאת אומרת, אתה, אין לך צבע, אין לך דמות. הדמות שלך היא לא נכנסת לעולם העסקים שלך. אתה, לא יודע, אתה עורך דין שמאלני, אתה חייב לייצג פעילי ימין, כן? אתה עורך דין לאומני, אתה תהיה חייב לייצג את אותו ערבי שיצית את המבנה. אם הוא יפנה אליי אותו ערבי שיצית את העירייה מבחינה לאומית, אני חייב לייצג אותו. אולי גם ללחום ברוח נגד האידיאל שלי, נגד המצפון שלי, וכאן זה חמור יותר, כי זה נגד איסור תורה שיש לי. זה פסק דין שאין לו שום תובנה במציאות, זה פסק דין שהוא הזוי. הבאז התקשורתי הוא בהתאם, אנחנו מקבלים עשרות, מאות פניות, השלמנו כבר עד עכשיו גיוס כספים של כל הפיצויים שנפסיקו, לרבות הפיקדון לערעור, הציבור בוער, דוחפים אותנו, כי אנשים מבינים, ולא רק... כל מה שדיברנו עד עכשיו, רק צריך לומר, התנהל בערכאה של בית משפט שלום. כן. בית משפט שלום, זה יעלה למחוזי, אנחנו לא בונים על המחוזי. אנחנו לא בונים על המחוזי, לא שאנחנו, הם שרים, בתי המשפט בארץ שרים כולם את אותו פזמון של שוויון מעל הכל, פזמון עיוור, אבל אנחנו הלקוחות עם ירי שמיים, ואנחנו יודעים שאנחנו צודקים, והטענות שלנו עולות בקנה אחד עם המוסר הכללי, עם הצדק,
ועם זה אנחנו הולכים. בינתיים אפילו ההפסד הזה הוא ניצחון. וכמובן שיש את השאלה המשפטית, עד כמה הדברים כל כך רגישים, כל כך נפיצים וכל כך מורכבים, ראוי שיקבעו ויעוצבו בידי ערכאה כזאת של בית משפט שלום, ולא יקבלו באמת... תראה, היא הלכה בדרך סלולה. היום הציבור נחשף לזה, אבל זה חוק שנחקק, והחוק עצמו הוא חוק דרקוני ובעייתי, והעליון נתן את האישור, והמחוזים נתנו את האישור. פסיקות הקודמות הן לא פחות דורסניות. השופטת ליפשיץ בשלום ירושלים קבעה, היא אמרה, אמרו לי האבנגליסטים שיש להם אולם חתונות שהם יצטרכו לסגור את העסק. הם לא יכולים לפעול בניגוד לדת שלהם. אמרה, ידעו ויסגרו את העסק. זה קביעה שהיא לא נתפסת, אבל זה כבר קיימת בספר הפסיקה שלנו כבר הרבה שנים, וזה עוד צעד שהם עשו. אני מקווה שצעד אחד יותר מדי והדברים יפעלו כבומרנג. עורך הדין מנשה יעדות, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה לך שבאת אלינו. ועכשיו אנחנו עם יובל וגנר, יושב ראש עמותת נגישות ישראל. שלום לך. שלום, שלום. סקר שאתם עורכים בימים האלה, ימי הקורונה, מגלה מה? מגלה מצב בעייתי. אני רוצה להתחיל מזה שלא רואים כרגע בתמונה, אבל אני אדם עם מוגבלות, אני אדם... על כיסא גלגלים, אני משותק מהצוואר ומטה, ואני באוכלוסיית הסיכון, כמו רבים, כמו עשרות אם לא מאות אלפי אנשים, שנקראים אנשים עם מוגבלות. עכשיו, אף אחד לא אוהב את תקופת הקורונה, זה לא כיף גדול להיות בבית עם כל הגזרות האלו, אבל זה המציאות. ואחד הדברים שאני שמתי לב עליי באופן אישי, שלכולם זה קשה, אבל אנשים עם מוגבלות, להיות בבית זה קשה שבעתיים. זה קשה מהמון סיבות, אבל בעיקר מסיבות של חששות ודאגה לדברים הכי בסיסיים שיש. וכעמותה החלטנו רגע לבדוק את זה בצורה מקצועית. כן. בסביב הדוקטור רקפת שטראוס ומכון אינסייט, לבדוק מה קורה באמת אצל אנשים עם מוגבלות בקהילה. ומצאנו כמה נתונים מדהימים שהכי מדהים מהם, הוא ש-50% מהאנשים שהם עם מוגבלות, שהם השכנים שלנו, הם גרים בשכונה, הם גרים בבתים, הם חייבים להישאר בבית שלהם עקב הסיכון הבריאותי שלהם, והם חוששים לאיך הם יקבלו את המזון, איך הם יקבלו את התרופות, איך הם יקבלו ציוד רפואי, והם לא יודעים מי הגורם שאחראי עליהם. אוקיי, אז בוא נתמקד לרגע, יובל, באמת בבעיה הזו, כי חשש בימים האלה של ימי הקורונה, אנחנו יודעים, זה מנת חלקם של כולם, אבל אתה אומר, במקרה הזה של אוכלוסיית המוגבלים, אין להם גם את הידע, את הפרטים, את המידע, למי לפנות בשעת צרה? כלומר, חוסר... אנחנו לא אומרים מוגבלים, אנחנו אומרים טרמינולוגית, אנשים עם מוגבלות. כן. עכשיו, נכון, הם לא יודעים. עכשיו, מה קורה? מי שאחראה עליהם זה משרד הרווחה, דרך הרשויות המקומיות, והם אחראים על כל אלו שהם מכירים, שהם יודעים עליהם, שהם בטיפול שוטף. אנחנו מדברים על כל אלו שהם לא מכירים. עכשיו, מה שמדהים זה שהמערכת הרשמית, הפורמלית, קרים משרד הרווחה ופיקוד העורף, לקח אחריות פורמלית על בני 55 ומעלה. כי גם אנשים עם מוגבלות, אבל בעיקר המבוגרים והקשישים. אבל מה קורה עם כל האנשים עם מוגבלות שמתחת ל-55? מה הם צריכים לעשות? ואנחנו בעצם בקריאה נורא פשוטה למשרד הרווחה ולאוצר, להגדיר פורמלית שפיקוד העורף צריך להיות אחראי על הספקת מזון, תרופות וציודים רפואיים, לאנשים עם מוגבלות מתחת לגיל 55. הדבר השני שאנחנו רוצים לעשות, מכיוון שמסתבר שזו אוכלוסייה, על האוכלוסייה אותי לא יודעים, הרשויות לא יודעות עליהם, בואו נעשה קמפיין, קמפיין פשוט שאומר, כל מי שיש לו מוגבלות והוא לא יודע, סך הכל אתם צריכים לעשות דבר פשוט, להרים טלפון למוקד העירוני, להגיד, אני כאן, אני צריך עזרה באלף בית ג' כן. אם אתם שכנים, מכירים מישהו? תעשו את הטלפון הזה. אם יש לכם בן משפחה בעיר אחרת, תתקשרו אתם למוקד, תספרו על האיש הזה. אם אנחנו נידע את הרשויות על כל אלו שלא יודעים עליהם, אנחנו פשוט מצילים חיים. יובל וגנר, יושב ראש נגישות לישראל, תודה רבה לך. תודה, יובל. תודה רבה לכם. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות וחוזרים מיד.
ימית אפריאט מהתאחדות יועצי המשכנתאות איתנו. ימית, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, אמיר. אנחנו שומעים על הקלות רגולטוריות נוספות, עליהן מחליט בנק ישראל לטובת הלווים במשכנתאות. במה מדובר? בעצם מדובר במשהו מהותי. עכשיו שאנשים מוצאו לחל"ת ולא יודעים מתי הם יחזרו לעבודה והם נמצאים בתהליך משכנתה, אז הם נתקלו בקשיים להמשיך את התהליך מול הבנקים, בגלל שבעצם אין להם תלושים להציג. ומה שבנק ישראל נתן המלצה, וזה משהו שאנחנו ככה היינו רוצים שזה תהיה הנחיה ולא המלצה, זה להתייחס בעצם למקום העבודה של הלווה, לראות באמת שהוא עתיד לחזור למקום העבודה, יכול להביא אישור מהמעסיק שלו, ובעצם להסתמך על ההכנסה שהייתה לו, או על ההכנסה שכרגע יש, נגיד, מבין הזוג השני שלוקח את ההלוואה, ולהתייחס לזה מבחינת, יש את הנושא של יחס החזר. כן. יחס ההחזר, לפי הוראות בנק ישראל, הם שצריך להתחשב בעד 50% מההכנסה, הבנקים מתחשבים בעד 40% מההכנסה, ויש אפילו שמרנים יותר שעד 35. והוראת השעה באה ואומרת, תתייחסו לפי אפילו 70%. זאת אומרת, אני אתן דוגמה מהירה, נגיד רגע, אדם... רגע, אבל ימית, רק להעביר את הסוגיה הזו, את אומרת במקרה הזה, זאת הוראה, לא המלצה, או שגם בעניין הזה המפקחת על הבנקים היא סוג של מתבוננת על כל האירוע הזה? זאת בדיוק הבעיה, אמיר. הם לא הוציאו הנחיה רשמית, כן. הם השאירו את זה כן לשיקול דעת הבנק, mm-hmm. אבל הם כן נותנים את הגיבוי ומאפשרים לו בעצם לעשות עד 70% חישוב של יחס ההחזר, okay. לעומת 50 שהיה עד עכשיו, או אפילו 40 לפי איך שהם היו פועלים. היינו מאוד שמחים מטעם ההתאחדות, באמת שזאת תהיה הנחיה רשמית ולא רק המלצה. ואז בעצם בציבור הלווים יהיה יותר מוגן להמשיך את התהליכי רכישה. כן, כשאנחנו מדברים באמת על תהליכים שהם מאוד מאוד קריטיים, עבור מי שמצא את עצמו תוך כדי ימי הקורונה בהליך של קבלת משכנתה, ויכול להיות שהוא ייפגע, או כאלה שכבר נפגעו, אנחנו יודעים, מכך שהבנקים לא שמרו עבורם את אותה הצעה מקורית, ובינתיים אנחנו יודעים, הבנקים גם העלו את הריביות. נכון, הם העלו את הריביות, אנחנו מרגישים איזושהי ירידה כבר מתחילת השבוע האחרון, שזה מאוד מאוד משמח. יש בנקים שעוד לא עושים את הירידה הזאת, שנוח להם עם הריביות הגבוהות יותר, וזה בסדר, השוק פתוח, יש מתחרים, ושוב, יועץ טוב, יודע להפנות ולהכווין את הלקוחות, איפה באמת הוא יכול לקבל את התנאים הטובים ביותר. כן. אבל כן, הייתה, עוד פעם, זה מאוד נודתי, הייתה עלייה מאוד מאוד גבוהה שבוע שעבר, כנראה ניהול סיכונים של הבנקים, הם עשו את הבדיקות שלהם והכל, ועכשיו אנחנו רואים בחזרה ירידה שמבורכת מאוד. טוב, בקיצור, אם אנחנו צריכים יועץ טוב לענייני משכנתאות, זה נכון לכל השנה, ודאי וודאי לימים המורכבים הללו, אז התאחדות יועצי המשכנתאות, אתם הכתובת ויועצים טובים. תודה רבה. תודה רבה לך, ימית. תודה. ערב טוב. ושלום לך, ארז צדוק. כן, ערב טוב. כלכלן, מנכ"ל אביב ניהול קרנות. כן. והנושא הזה, ארז, מגיע היום לוועדת הכספים, מגיעה מפקחת על הבנקים. התעכבתי על זה לרגע בשיחה שלי עם ימית. המפקחת על הבנקים מתבוננת על האירוע הזה מתבוננת מהצד? כן, תראה, מצד אחד אי אפשר לבוא לבנקים ולהגיד להם, אנחנו נקבע לכם עכשיו בחוק שתיקחו יותר סיכונים, mm-hmm. או תורידו את הריביות, או אנחנו נקבע בחוק עכשיו איך תעבדו וכמה תרוויחו. הבנק הוא עסק פרטי, עסק ציבורי, הוא נסחר בבורסה, אבל הוא עסק עם בעלי שליטה, הוא כן, צריך להתנהל לא כמו רגילים, עסק. מרז, השאלה אם נכון, בימים אבל... האלה לא, יכול נכון. לא יכולה המפקחת על הבנקים לבוא ולומר, יש כאן תקופה שהיא חריגה מאוד, שלא ראינו כמותה בהיסטוריה, צריך ללכת לצעדים קריטיים. נכון, ולכן המדינה צריכה לתת לבנקים, אם היא רוצה, את הרשת ביטחון. תראה, קרה פה משהו מוזר. מצד אחד המדינה באה ואומרת, יש לנו קרן הלוואות בערבות מדינה. אגב, 8 מיליארד שקלים הקרן, בינתיים 28 מיליארד שקלים הוגשו בקשות, זאת אומרת 20 מיליארד יהיו בחוץ. אבל המדינה באה ואומרת, 85% אני נותנת ערבות מדינה. מצד אחד, לכל הלוואה. אבל מצד שני אומרת, עם הרבה פלו, המקסימום שאני מוכנה לתמוך בו זה 15%. זאת אומרת, אם 20% נופלים, הבנקים אכלו אותה כבר ב-5% בגדול, כן, בחישוב גס.
עכשיו, מה קורה במצב כזה בעצם? הבנקים אומרים, רגע, אנחנו לא רוצים לקחת סיכונים, את העסקים המסוכנים נשאיר בחוץ, לא ניתן להם הלוואות, ניתן רק לביטוחים, כי המדינה בעצם לא מגנה עלינו ממש. עכשיו, המדינה צריכה להבין, מענקים זה משהו אחר, אתה יודע, מענקים זה דברים שהמדינה מוציאה כסף של כולנו. הלוואות בערבויות מדינה, המדינה רוצה שהבנקים יבואו לקראת הלקוחות, היא צריכה לתת להם את הערבויות המתאימות כדי שהם יוכלו לקחת את הסיכונים. עכשיו, אני כן מצפה מהבנקים לבוא לקראת הלקוחות, אבל אי אפשר שהמדינה תחייב אותם. אני בא ואומר לבנקים דבר מאוד פשוט. אם אתם תבואו לקראת הלקוחות היום, זה ישתלם לכם. יש מאוד מחקרים בעולם שמראים שעסקים שמתנהלים בוגנו דווקא בזמן משבר, ירוויחו את הלקוחות אחר כך. ארז, אבל אתה כלכלן, אתה מחובר למציאות. איזה בנקים באים לקראת הלקוחות שלהם? באיזה אגדה זה קיים, המשפט הזה? יפה, יפה. זאת הבעיה שלנו היום. הבנק הראשון שיבוא, שיזום ויבוא ויגיד, אני עכשיו מוריד ריביות, אני עכשיו בא לקראת הלקוחות, אני עכשיו עושה, ירוויח הרבה יותר אחר כך. קשה להם עדיין להפנים את הדברים האלה שבעולם, אגב, הם הרבה יותר מקובלים והרבה יותר ידועים, אבל בוא נעזוב את זה בצד, כי זה כנראה לא יקרה. המדינה פה צריכה לתת ערבויות מתאימות, אי אפשר לבוא ולחייב את הבנקים להרוויח פחות. זה כמו שאתה בוא תחייב את המסעדה עכשיו להוריד את המחירים של המנות. למה? כי קשה לכולם. אז מנה במקום 50 שקלים תהיה 30 שקלים ותעשה את זה בחוק. זה לא הגיוני. היא לא יכולה לעשות את זה בבנקים, אבל היא כן יכולה לתת את הערבויות המתאימות כדי שהבנקים יבואו לקראת הלקוחות. טוב, עכשיו בוא נדבר על מה שקורה בשוק הנפט. איפה זה עומד היום? אז היום כבר הנפט עולה ב-30%, נכון לפני חצי שעה או שעה שבדקתי. כבר עלייה של 30%. התאוששות בסך הכל. אבל עלייה של 30% מאפס פחות או יותר, לא? זהו, לא. תראה, היה פה קטע טכני. החוזים לחודש מאי נגמרו, נפרו ביום שלישי, ביום שני הייתה סחירות נמוכה, הייתה פה תזוזה, מה שקרה אוברשוטינג יותר מדי לכיוון השלילי, אבל זה לא באמת שאם רצית לקנות חבית נפט, אז קיבלת כסף ונפט. כן, זה לא היה. מחיר הברנט הגיע ל-$11, היום הוא כבר עלה. בסך כל החוזים ליוני הגיעו לסביבות גם $11-$15, תלוי באיזה סוג של נפט. היום הם עולים בחזרה, שוב, לא למחירים גבוהים. צריך להבין, נפט זה קורונה. יש לנו היום בארצות הברית ירידה של 50% בצריכת דלק במכוניות, 70% בדלק סילוני למטוסים. זה מצד אחד. מצד שני, טראמפ שרצה להפוך את אמריקה great, to be great again, הגביר את הפקת הנפט בצורה כזו שאם אמריקה הייתה בעבר הפיקה פחות מרוסיה וערב הסעודית, היום היא מפיקה פי שתיים מרוסיה ומערב הסעודית. זאת אומרת, מצד אחד אתה מפיק המון נפט, מצד שני הביקושים בגלל הקורונה צנחו בעשרות רבות של אחוזים, נוצר המצב הזה, זה מצב זמני. הביקושים וההיצעים התאזנו בסופו של דבר, מחיר הנפט יחזור להיות נורמלי. ארז, תודה רבה לך, ארז צדוק. תודה רבה, ערב טוב. לפני סיום, אנחנו עם אלעד שלו, עורך אתר סרט. אלעד, שלום לך. שלום, שלום. טוב, אנחנו רואים הרבה סרטים בימים האלה, בעיקר בנטפליקס אנחנו יודעים, אבל את השיחה שלנו אנחנו נקדיש למה שקורה בשוק הקולנוע בימים האלה מהקורונה. אז ספר לנו. אכן, בעצם בימים האלה של תקופת הקורונה כבר מעל לחודש, אין בתי קולנוע, לא בארץ, לא בעולם, כל הסרטים שהיו אמורים להיות מופצים נדחו, חלקם נדחו למועדים שכבר ידועים מראש, סרטים גדולים כמו ג'יימס בונד החדש או מולן או מהיר ועצבני. יש סרטים שאנחנו לא יודעים בכלל אם יצאו אי פעם בישראל, ויש סרטים שיצאו בפלטפורמות אחרות כמו שירותי VOD למיניהם. עכשיו, מה קורה עם כל אותם פסטיבלים שהיו אמורים להיערך, ודאי נערכו לקיומם ונאלצו מה, לבטל או להעביר אותם, גם את הפסטיבלים לפורמט של זום וצפייה מרחוק? אז זהו, זה בעצם תלוי בפסטיבל. חלק מהפסטיבלים באמת נדחו, פסטיבלים כמו דוק אביב בארץ, או הפסטיבל הקולנוע הגאה, נדחו לו מועדים חדשים, בעצם בעוד מספר חודשים, מאזור יוני לאזור נובמבר ככה. פסטיבלים אחרים בעולם, גם כמו פסטיבל קאן, גם נדחו למועד חדש. יש פסטיבלים שעברו בעצם לפלטפורמה של אונליין. פסטיבל טרבקה מתקיים בימים אלו בארצות הברית בפלטפורמה שבה אפשר לראות את הסרטים אונליין. ויש לנו פסטיבלים בארץ, כמו פסטיבל הקולנוע הצרפתי, שהיה אמור להתחיל בדיוק כשפרצה הקורונה, וכל הפלטפורמה שלו עברה
סרטים שניתן לצפות בהם בשירות ה-VOD של יס בתשלום. יש פסטיבלים כמו פסטיבל שעכשיו הולך להיות של קולנוע דוקומנטרי של שפירה, כן. שבה גם יעשו הקרנות של סרטים דוקומנטריים וגם שיחות עם היוצרים של הסרטים האלו בזום. ממש זאת אומרת לנצל את הטכנולוגיה הזאת כדי עדיין שיהיה איזשהו דיאלוג מול הקהל. אגב, במקרה הזה, באמצעות צפייה מרחוק, יכולה גם להיות חשיפה לקהל גדול יותר. במקרים מסוימים זה יכול להיות. אם ניקח לדוגמה סרט כמו מאמי של קרן דייר, שמבוסס על האופרה פרוק המאוד ידוע, סרט שיצא לקולנוע והיה לו, אתה יודע, יחסי ציבור מאוד גדולים, 3 ימים אחרי שהוא יצא, אין יותר בתי קולנוע. מה עושים? פתאום סרט גדול כזה עם כוכבים כאלה ובהשקעה כזאת מגיע לישירות ל-VOD. אבל אולי זה באמת מביא קהל חדש שלא היה מגיע לצד הזה בתי הקולנוע, ובגלל שהיה לו את היחסי ציבור האלה כן יצפה בו. יכול להיות שזה יביא קהל, כמו שנטפליקס מביאה קהל לצריבי איכות שלא היה מגיע אליהם אחרת. זאת אומרת, יש פה גם איזושהי חשיבה מחודשת על העולם של ההפצה. יכול להיות שהמעבר בין סרטים בקולנוע לסרטים באמצעים לצפייה בתשלום יהיה מהיר יותר לאחר הקורונה. כל כך הרבה דברים שינתה בחיינו הקורונה. גם את החיים בסרט, מה שנקרא. תודה רבה לך, אלעד שלו, עורך אתר סרט. בהחלט, ואני מקווה, נאחל לכולנו שיתם במהרה ושנוכל כן לחזור באיזשהו פורמט לראות בבתי הקולנוע סרטים, כמו שכיף לראות אותם. תודה רבה. תודה רבה לך. מיד אחרינו יהיו כאן הפטריוטים, אנחנו נשוב לכאן מחר בשעה 7:30, אבל לפני כן אנחנו רוצים להביא לכם הצצה לתוכנית של שמעון ריקלין וינון מגל, שהיו בשוק מחנה יהודה, שמתמודד גם הוא עם המצוקה הכלכלית והמגבלות כתוצאה מנגיף הקורונה. התוכנית המלאה תשודר כאן מחר, אבל הנה הצצה, שמעון ריקלין וינון מגל במחנה יהודה.